אתה לא יבוא. יאללה, אולי ו... אני באמת מאחל. תתקרוב לנו לבד. נצרת עלית יעלו אולי. אין לך. אין מוכן פרמולת, זה כמה סיפורים, מוכן פרמולת על תקשורת. אני מכיר את אוכל מוי מ-2006, כשהתחלתי לכתוב, בגיל 16, הוא היה מאמן. תראיתי אנטבי, זה חדיב, לא? אמרתי, לא יגיד לך חדיב, אחי. זה מת על לכתוב. אהלן, כן, אז השם הסוכריה תפס, ובהחלט סוכריה, האצטדיון פשוט מדהים, דיברתי על הדשא גם בפריצה לפני כן, אי אפשר שלא לדבר על הדשא הזה, במיוחד שאנחנו מדברים על ליגה הלאומית, ואנחנו זוכרים את קר הדשא באצטדיון ביילות, כאן המצב שונה בתכלית, עכשיו השחקנים מגיעים ככה להודות לאוהדים שהגיעו, יש פה 200 אוהדים של הפולה, ולא, אני לא רואה פה אפילו 5 אוהדים של ראשון לציון, נתחיל כמובן עם ההרכבים, נתחיל עם הקבוצה האורחת בשער בן ויצמן, שני בלמים, אורי פסו ואבי סטול, מימין ליאור לוי, משמאל איציק שולמייסטר. בקישור יובל חליבה, דולב בלולו, אנטוניו מרסיץ' ובהתקפה, ניסן דנון, אייל דנין, גיל יצחק, פדרו גלבן יחכה להזדמנות שלו בספסל. מן הצד השני בין הקורות רון שושן, בהגנה חוזרים שי בן דוד וגיזי דורבור, מימין אורי צעדון שנפצע במהלך החימום אבל בכל זאת הוא יפתח, שר בן מנשה יפתח משמאל, בקישור יוריצה גרגס, אדריאן רוטשט ושימו לב תומר סוויסה פותח היום בקישור, התקף התקפי מאוד של יגאל אנטבי, בהתקפה שלושה שחקנים, דור כוכב, עידן דוד ודני גרופ. שימו לב לחטיפת הכדור עכשיו, זהו חליבה, מעביר עירות לבלולו, הזדמנות טובה לראשון לציון, הכדור הזה מגיע לגיל יצחק, גיל יצחק מחפש שם שחקן באמצע, הכדור שלו לא מדויק, אבל מרסיץ' שינסה להגיע אליו לא מגיע, בינתיים שם שחקן של הפועל הפולה שנפצע כבר בדקות הראשונות. יוריצה גרגץ שם מקבל את הפתקייה. אדריאן רוטשט עם סרט הקפטן, מוצא את שר בן מנשה משמאל, איתן דוד מקבל את הכדור, מלך השערים, מחזיר את זה לרוטשט, שם עבירה של בלולו. דור כוכב עם נגיעה ראשונה בכדור, צעדון עושה לו את החפיפה, עדיין כוכב.
לא מצליח להעביר את הכדור הזה. בן דוד, לעידן דוד, מחליק את הכדור הזה לשר בן מנשה. בן מנשה מחפש שם חבר. הכדור הזה יהיה של ראשון לציון עכשיו. יאל דנין מחזיר אחורנית לוויצמן, קצת מסוכן. קופר מנסה לחטוף לו, לא מצליח. רוטשט לצעדון, דיין באגף צעדון, מחפש את דור כוכב, מוצא אותו, כוכב מעביר את הרוחב, הכדור שם פוגע באבי סטרולט, זה תהיה קרן ראשונה לזכותה של הפועל אפולה. יש לה הרבה מאוד שחקנים גבוהים, גם שי בן דוד עולה לעזרת ההתקפה, גיזי דורבור, הבלם הליברי, יוריצה גרגץ. חכים להרמה של דור כוכב. שק חולים בתוך הרחבה, כוכב. החקה ראשונה של דנון, הכדור הזה מגיע לדנין.
גרופר עכשיו, מהיר מאוד, עם רגל שמאל, מעביר את הכדור לכוכב. כוכב אחורנית לרוטשט. יופי של השתחררות שם של רוטשט. עונה נפלאה של השחקן הזה, מנסה להניף את הרגל, הכדור הזה מגיע לגרופר. עכשיו תומר סוויסה יכול לבעוט מכאן, משתאה, מעביר לרוטשט. רוטש מנסה בכדור חכם, ליאור לוי מרחיק פעם אחת, פסו מרחיק פעם שנייה. עדיין הכדור בשליטתה של אפולה. שר בן מנשה, יש לו הרבה מאוד שטח באגף השמאלי. נותן את הכדור לעידן דוד. קצת רחוק מהשער דוד. יוצא את רוטשט, כמה חוכמה יש לרוטשט, מעביר את הכדור לסוויסה. סוויסה לגרגץ. כדור טוב לשר בן מנשה, יכול להכניס את הרוחב. עושה את זה, כדור לא כל כך מדויק, דו כוכב ינסה להגיע. מגיע כוכב, אבל יש עליו לחץ של שני שחקנים. הוא מאבד את הכדור הזה. גרגץ מוצא שם את כוכב צעדון כבר רוצה את הריצה אופי של כניסה שם של צעדון מהיר מאוד מעביר את הרוחב על הכדור שלו לא מדויק נמרץ מאוד צעדון ניסן דנון חולף על פניו של צעדון, אבל שי בן דוד מצטרף מצוין. אין שם עבירה, יש שם עבירה, אומר השופט אור לוגסי. גרגץ לרוטשט אפולה שולטת במשחק הזה ראשון לציון מחכה לצאת להתקפות בעבר עכשיו זה דורבור אבל למה ליברי מפה שם את גרופר
גיל יצחק וליאור לוי. לחץ טוב של הפועל עפולה עכשיו. של כדור לדור כוכב, צעדון עושה לו את העקיפה, אבל כוכב מחכה. איזה כדור עכשיו לגרופר, אבל גרופר לא מגיע. יציאה טובה של בן ויצמן שקרא את המהלך הזה בצורה טובה. גופר שם מחכה לטעות, אבל פסו ערני, מוסר אחורנית לויצמן. כן, אז שליטה מוחלטת של הפועל עפולה מפתיחת המשחק. ראשון לציון מאוד נסוגה, מחכה לצאת להתקפות מעבר דרך דנון ודנין. בינתיים עפולה עומדת טוב מאוד על המגרש, אדריאן רוצ'ט מנסה להפעיל את השחקנים. לא הייתה הזדמנות של ממש של עפולה, אבל אני רואה כבר משריקת הפתיחה את גל קעטבי, החלוץ של עפולה מתחמם, יכול מאוד להיות שמחכים לראות מה שלומו של צעדון, כמה הוא יכול לסחוב עוד במשחק. בינתיים הוא מאוד נייד באגף הימני יחד עם דור כוכב. צעדון היום משחק בעמדת המגן הימיני, ששר בן מנשה משחק בעמדת המגן השמאלי. יש חיסורים היום, כן, שדור כוכב ירד לשחק בעמדת הימיני וגל קעטבי יצטרף להתקפה, כי גם ערן אסדרט וגם נתנאל גולדמן מוצבים ולא יכולים ליטול חלק במשחק הזה. כן, בוא נהיה מהתקפה הזאת עכשיו אולי של ראשון לציון בלולו, אבל הכדור שלו לא כל כך מדויק. תומר סוויסה היום בתפקוד מאוד מאוד מעניין מבחינתו, משחק ממש כ-50-50, אני לא ראיתי אותו משחק עוד בעמדה הזאת, בינתיים הוא לא כך מוצא את עצמו. לא, אבל רצילו ש... אבל בוני, שקצת ילך למקורות אילון אלמוג, מעז הגיע הפועל חדרה ומעז היא גם תצא. אתמול ראינו אותו שול... פנדל! יש כאן פנדל, טענה של יוריצה גרגט שפוגע שם באייל דנין. אנחנו צריכים לראות את המהלך הזה שוב, לא בטוח שהיה שם פנדל. גרגץ לא מבין מאיפה אור לוגסי מחליט על ההחלטה הזו. אתם תראו את ההילוך החוזר, תוכלו שם להכריע. ראשון לציון יכולה לעלות כאן ליתרון שהיא בכלל לא במשחק. גיל יצחק, מלך השערים שלה, שבקיץ יעבור למכבי חיפה, הוא זה שהולך לקחת את הכדור מול אורון שושן. כן, אז ממש שנייה אחרי ש... כן, ממש שנייה לאחר שסיימנו כאן את ה... שעברנו בחזרה אליכם, גרגט ספק גדול מאוד שמכשיל שם את אייל דנין, מבקש לכם לראות שוב את ההילוך החוזר. זה נראה שדנין קצת זורק את עצמו, גרגט מאוד מאוד כועס, אבל עכשיו זה גיל יצחק מול רון שושן. יצחק כמובן מלך שערי הקבוצה. על אייל דנין, על אייל דנין. רון שושן, פנדליסט מצוין.
עכשיו אורלו גסי נותן את התדריך לרון שושן, שוער פנדלי מצוין מול אחד הפנדליסטים הטובים בליגה. מאצ'אפ מעניין מאוד. גיל יצחק, 1-0 לזכותה של הפועל של ראשון לציון כמובן. גיל יצחק מודה שם לאלוהים, ראשון לציון לא הייתה במשחק הזה. הפועל עפולה יכולה להרגיש מאוד לא טוב לאור תחילת המשחק שלה. היא שיחקה טוב, ראשון לציון לראשונה מגיעה לרחבה של הפועל עפולה והיא עולה כאן ליתרון. אולי עכשיו נראה את האחד אחד, דור כוכב יוצא לבד מול ויצמן, פסו אחריו, כוכב, איזה הצלה גדולה של ויצמן, איזו הזדמנות של דור כוכב, לבד באחד על אחד, היה מעט איתי, לא הצליח להכניע שם את ויצמן, ואנחנו עדיין ב-1-0, לזכותה של ראשון לציון. דן דוד מוציא את ההתקפה, עכשיו הכדור אצל שר בן מנשה, מחפש שם את דוד, לא מצליח, בלולו מתערב, כדור אורך של יור לוי ללא כתובת וגיל יצחק כועס עליו. כוכב מצליח להשתלט מול שול מייסטר, כוכב מעביר את זה לסוויסה, עושה את הדאבל פאס, עכשיו כוכב צריך להעביר את הכדור הרוחב, הכדור הזה מגיע לגרופר, גרופר מנסה להוריד לא מדויק, תומר סוויסה מתערב, אני נראה שם פנדל, לא, כדור חופשי, למרות ששם טענה של אנשי הפועל עפולה שזה היה בתוך הרחבה, ושוב נצטרך לראות גם את זה. האם הכוון שם מתערב, האם יש שם פנדל? המשחק הזה קצת יוצא כאן מאיפוס, יש שם פנדל עכשיו לזכותה של עפולה בגלל ההתערבות של הכוון.
שימו לב מה קורה ממש עכשיו. בהתחלה אור לוגסי נתן שם שריקה לכדור חופשי בעקבות עבירה על תומר סוויסה, התערבות של הכוון, ועכשיו יש כאן פנדל לזכותה של הפועל אפולה, ואנחנו צריכים לראות אם זה בתוך הרחבה, מחוץ לרחבה. בינתיים, אדריאן, זה דרך אגב הייתה התערבות של הכוון, לוגסי בהתחלה אמר שזה היה מחוץ לרחבה ואז הוא תיקן את עצמו לאחר שהכוון סימן לו. אדריאן רוטש, אדריאן רוטשט מול בן ויצמן, יכול לאזן כאן את התוצאה, קפטן של הפועל אפולה. חכים לשריקה של לוגסי, עכשיו זה רוטשט. איזה שער נפלא, בצ'יבו ישר רץ, לוקח את הכדור. הם לא מסתפקים כאן בנקודה, כמעט ולא חוגג. רוצים למהר ולחדש את המשחק, אני מבקש עדכון אם הפנדל היה או לא היה. שימו לב לרוטשט, מנשק את אבא שעוד מלווה אותו עוד מימיו בקריית שמונה. שימו לב שהוא כמעט ולא חוגג, הוא ישר הריץ את הכדור לאמצע, הם ישר רוצים לחדש. שימו לב לפריצה הזו של כוכב עכשיו, שולמייסטר יגיע לפניו, כן, הכדור הזה יהיה כדור חוץ של ראשון לציון משום מה. מהלך מצוין של צעדון, עובר שני שחקנים, עדיין צעדון. נסה להעביר לגרופר, כדור לא מדויק. יש שם טעות, גיל יצחק מנסה לקחת את הכדור, אבל יופי של כניסה של שי בן דוד. מגיע ראשון, מונע שם אולי שער, יודעים כמה גיל יצחק מסוכן.
שימו לב עכשיו לכדור המצוין הזה שמקבל שר בן מנשה שיכול לפרוץ באגף השמאלי, מנסה להכניס כדור, נגיעת יד שם של אורי פסו, אבל אור לוגסי מורה למשחק להמשיך. בלולו לפסו, כפולה טובה יותר, ראשון לציון מאוד מבולבלת. דור זה מגיע לשר בן מנשה, רודשט בעל הבית כאן בסוכריה, עדיין רודשט, כדור טוב לעידן דוד, דוד מחליק לסוויסה, סוויסה בועט והכדור הזה מעל השער. יופי של התקפה של הפולה, יופי של כדורגל, וגם הקהל הבעד שיש כאן מתעורר, יש כאן כבר כ-300 אוהדים של הפועל הפולה. אתם מסמן, תכנסו לבר. צד שמאל של הפועל יפולה, פעיל מאוד עם שר בן מנשה ועידן דוד. שם מגיעות ההתקפות של הפולה, עכשיו כדור של גרגץ לא מדויק, אבל איכשהו כוכב מגיע אליו, טעות של שולמייסטר. והפולה בצליחה שם, לא, אין שם קרן. הכוון לא ראה שם קרן, כדור חמש לזכותה. כדור טוב של גיל יצחק, לאייל דנין, עכשיו זה דנון, התערבות שם של ההגנה. כדור הזה יהיה עדיין של ראשון לציון. דאבל פס שם בתוך הרחבה, עכשיו דנון יכול לבעוט, בועט, והכדור הזה יוצא החוצה, טענות לנגיעת יד של שחקני ראשון לציון, אבל אור לוגסי אומר שלא הייתה שם נגיעת יד. ויש שם פנדל עכשיו! שוב הכוון מתערב, גיל יצחק אומר לשופט אור לוגסי, לך לכוון, הייתה שם נגיעת יד, שלושה פנדלים במחצית, שלושה פנדלים שנויים במחלוקת. חבר'ה, זה משחק כדורגל או משחק פנדלים? שוב פנדל להפועל ראשון לציון, שוב פנדל שאור לוגסי לא שורק לפנדל, אור לוגסי אמר שלא הייתה שם נגיעת יד, רץ אליו הכוון, יותר עוד רץ אליו גיל יצחק, שאומר לו הכוון מסמן לו על הפנדל, ושימו לב מה שקורה עכשיו, אור לוגסי מסמן קו עם הספרי שלו, שהשחקנים לא יכולים לחצות את הקו, כדי הכוון, לא, עכשיו זה פנדל להפועל הפולה, לא. פעם אחת הפנדל סימן הכוון אחמד זועבי, פעם שנייה דורון יואבוב, עכשיו פנדל שלישי תוך מחצית, אנשי הפולה כאן משתוללים. הכוון זה עבר החדש.
אבל חבר'ה, אני לא רואה. אז הציל אותו הכוון, אז הכוון הציל את לוגסי. כן, בין זועבי לבין יואבוב. גיל יצחק מול רון שושן בפעם הראשונה, זה הסתיים בשער של החלוץ של ראשון לציון. חכים לשריקה של לוגסי, צעד קצר של יצחק, והפעם רון שושן עוצר, והכדור השני מחוץ לשער, הצלה גדולה של רון שושן, והוא הולך להקניט שם את גיל יצחק. שימו לב, מה רון שושן הולך שם לגיל יצחק ועושה איתו טרשטו קצר, וגם שי בן דוד רץ לגיל יצחק. רון שושן, אחד השוערי הפנדלים הטובים בליגה הלאומית, נזכיר בשנה שעברה עם סדרת הצלות, הוא הוביל את הפועל עפולה בגביע המדינה. יש פה בינתיים טיפול בדולף בלולו, שחקנה של ראשון לציון, בתיקול עם גיזי דורבור, וגם צוות מגן דוד אדום שם מצטרף. אבל בלולו מתאושש עם מה שאנחנו רואים מכאן. דורבור שחקן חזק מאוד, לא כדאי להתעכל בו. עפת כדור שם של אייל דנין, יש לו הרבה מאוד שטח. מעביר את הכדור לדנון, דנון אבל הולך אחורנית, דולב בלולו מבקש להיכנס. בינתיים לוגסי לא מאפשר לו לעשות את זה. יופי של כדור של גיל יצחק, איך הוא מצרף שם את ליאור לוי. ליאור לוי צריך עכשיו לתת את ההגבהה. נסנס לאמצע לוי, אין לו למי למסור. רץ פשוט לרוחב ליאור לוי, עכשיו הוא יחזור בחזרה. מסר את הכדור הזה לאבי סטרול, ושימו לב כמה זמן בלולו מבקש מלוגסי להיכנס ולא מקבל את האישור.
עכשיו הוא מקבל את האישור. בלולו למרסיץ', מקבל בחזרה בלולו, מרסיץ' עם כדור מצוין לדנון, תראו את החפיפה שם של שולמייסטר, שולמייסטר ואיזה התערבות שם של דור כוכב, כדור קרן לזכותה של ראשון לציון, לוגסי לוקח לו יותר מדי זמן לקבל את ההחלטות, הוא צריך להירגע הבחור הצעיר הזה, לנשום, לשתות כוס מים קרים במחצית. כדור קרן לראשון לציון, ניסן דנון הוא זה שלוקח את הכדור, יש שם שבעה כתומים בתוך הרחבה, כדור של דנון עולה, פסו מנסה להגיע, לא מצליח, רוצ'ט מנסה להרחיק, כדור הזה עדיין באזור המסוכן, יהיה אצל רוצ'ט, כמה ניסיון יודע להוציא את העבירה רוצ'ט, מקבל גם דריכה שם מאייל דנין. קרגץ חוטף את הכדור הזה, מנסה להחליש שם לידן דוד, אבל התערבות של ליאור לוי, קרן לזכותה של הפועל אפולה. הכדור הזה אצל לידן דוד, קרן מירה של אפולה, דוד. רוצה שם מצוין את רוצ'ט, רוצ'ט מכין את הכדור לסוויסה, עדיין סוויסה יכול לבעוט, מוסר את הכדור לצעדון. צעדון מגביע, ועולה שם של דור כוכב, ואיזה הצלה גדולה של בן ויצמן! הצלה מצוינת של השוער הזה! הפועל אפולה טובה, הפועל אפולה לוחצת, מגיעה להזדמנויות, וצעדון, שדיברנו על זה בתחילת המשחק, עלה פצוע לשחק, נתן כאן את כל כולו, אבל אנחנו בדרך לחילוף ראשון, שאנחנו עדיין בתוך המחצית הראשונה. קעטבי מתחמם כבר תקופה ארוכה.
לא, לא, אין, עדיין אין פנדל, אבל יש שם התקפה מצוינת של ראשון לציון. דנון מנסה להכניס את מרסיץ'. לא, לא, אני צופה כאן שערים רבים. אפולה, אני מאוד אוהב איך שהיא משחקת היום, למרות שהיא מגיעה לאחר רצף של תוצאות פחות טובות מבחינתה. עומדת נכון על המגרש, אדריאן רוטשט מצוין, גם שחקני הקו עידן דוד ודור כוכב. צעדון כבר ביקש חילוף. מה שם, פגיעה של דני ללא כדור בסער בן מנשה, אבל לוגסי לא רואה את זה, וגם סואבי הכוון לא רואה את זה. ממש איפון של דנין.
אהלן, כן, אז השם הסוכריה תפס, ובהחלט סוכריה, האצטדיון פשוט מדהים. דיברתי על הדשא גם בפריצה לפני כן, אי אפשר שלא לדבר על הדשא הזה. אחד שאנחנו מדברים על ליגה הלאומית, ואנחנו זוכרים את קר הדשא באצטדיון בעילות, כאן המצב שונה בתכלית. עכשיו השחקנים מגיעים ככה להודות לאוהדים שהגיעו, יש פה 200 אוהדים של הפולה, ולא, אני לא רואה פה אפילו 5 אוהדים של ראשון לציון. נתחיל כמובן עם ההרכבים, נתחיל עם הקבוצה האורחת בשער, בן ויצמן, שני בלמים, אורי פסו ואבי סטול, מימין ליאור לוי, משמאל איציק שולמייסטר. בקישור יובל חליבה, דולב בלולו, אנטוניו מרסיץ', ובהתקפה ניסן דנון, אייל דנין, גיל יצחק, פדרו גלבן יחכה להזדמנות שלו בספסל. מן הצד השני בין הקורות רון שושן, בהגנה חוזרים שי בן דוד וגיזי דורבור, מימין אורי צעדון שנפצע במהלך החימום אבל בכל זאת הוא יפתח, שר בן מנשה יפתח משמאל, בקישור יוריצה גרגס, אדריאן רוטשט, ושימו לב תומר סוויסה פותח היום בקישור. התקף התקפים מאוד של יגאל אנטבי, בהתקפה שלושה שחקנים, דור כוכב, עידן דוד ודני גרופ. שימו לב לחטיפת הכדור עכשיו, זהו חליבה, מעביר מהירות לבלולו, הזדמנות טובה לראשון לציון, הכדור הזה מגיע לגיל יצחק, גיל יצחק מחפש שם שחקן באמצע, הכדור שלו לא מדויק, אבל מרסיץ' ינסה להגיע אליו, לא מגיע, בינתיים שם שחקן של הפועל הפולה שנפצע כבר בדקות הראשונות. יוריצה גרגץ שם מקבל את הפציעה. אדריאן רוטשט ימסר את הקפטן, מוצא את שר בן מנשה משמאל, איתן דוד מקבל את הכדור, מלך השערים, מחזיר את זה לרוטשט, שם עבירה של בלולו. דור כוכב עם נגיעה ראשונה בכדור, צעדון עושה לו את החפיפה, עדיין כוכב לא מצליח להעביר את הכדור הזה.
בן דוד, לעידן דוד, מחליק את הכדור הזה לסער בן מנשה. בן מנשה מחפש שם חבר. הכדור הזה יש של ראשון לציון עכשיו. אייל דנין מחזיר אחורנית לויצמן, קצת מסוכן. קופר מנסה לחטוף לו, לא מצליח. רוצ'ט לצעדון, דיין באגף צעדון, מחפש את דור כוכב, מוצא אותו, כוכב מעביר את הרוחב, הכדור שם פוגע באבי סטרולט, זה תהיה קרן ראשונה לזכותה של הפועל אפולה. יש לה הרבה מאוד שחקנים גבוהים, גם שי בן דוד עולה לעזרת ההתקפה, גיזי דורבור, הבלם הליברי, יוריסה גרגץ. חכים להרמה של דור כוכב. שק חולים בתוך הרחבה, כוכב. החקה הראשונה של דנון, הכדור הזה מגיע לדנין. גרופר עכשיו, מהיר מאוד, עם רגל שמאל, מעביר את הכדור לכוכב. כוכב אחורנית לרוטשט. יופי של השתחררות שם של רוטשט. עונה נפלאה של השחקן הזה, מנסה להניף את הרגל, הכדור הזה מגיע לגרופר. עכשיו תומר סוויסה יכול לבעוט מכאן, משתאה, מעביר לרוטשט. רוטשט מנסה בכדור חכם, ליאור לוי מרחיק פעם אחת, פסו מרחיק פעם שנייה. עדיין הכדור בשליטתה של אפולה. סער בן מנשה יש לו הרבה מאוד שטח באגף השמאלי. נותן את הכדור לעידן דוד. קצת רחוק מהשער דוד. יוצא את רוטשט, כמה חוכמה יש לרוטשט, מעביר את הכדור לסוויסה. סוויסה לגרגץ. כדור טוב לסער בן מנשה, יכול להכניס את הרוחב. עושה את זה, כדור לא כל כך מדויק, דו כוכב ינסה להגיע. מגיע כוכב, אבל יש עליו לחץ של שני שחקנים. הוא מאבד את הכדור הזה. גרגץ מוצא שם את כוכב, צעדון כבר רוצה את הריצה,
אופי של כניסה שם של צעדון, מהיר מאוד, מעביר את הרוחב, על הכדור שלו לא מדויק. נמרץ מאוד צעדון. ניסן דנון חולף על פניו של צעדון, אבל שי בן דוד מצטרף מצוין. אין שם עבירה, יש שם עבירה, אומר השופט אור לוגסי. גרגץ לרוצ'ט, עפולה שולטת במשחק הזה, ראשון לציון מחכה לצאת להתקפות בעבר, עכשיו זה דורבור, אבל למה ליברי, מפה שם את גרופר, גיל יצחק, ליאור לוי, לחץ טוב של הפועל עפולה עכשיו, של כדור לדור כוכב, צעדון עושה לו את העקיפה, אבל כוכב מחכה, איזה כדור עכשיו לגרופר, אבל גרופר לא מגיע, יציאה טובה של בן ויצמן שקרא את המהלך הזה בצורה טובה. גרופר שם מחכה לטעות, אבל פסו ערני מוסר אחורנית לויצמן.
כן, אז שליטה מוחלטת של הפועל עפולה מפתיחת המשחק. ראשון לציון מאוד נסוגה, מחכה לצאת להתקפות מעבר דרך דנון ודנין. בינתיים עפולה עומדת טוב מאוד על המגרש, אדריאן רוצ'ט מנסה להפעיל את השחקנים. לא הייתה הזדמנות של ממש של עפולה, אבל אני רואה כבר משריקת הפתיחה את גל קעטבי, החלוץ של עפולה, מתחמם. יכול מאוד להיות שמחכים לראות מה שלמה של צעדון, כמה הוא יכול לסחוב עוד במשחק. בינתיים הוא מאוד נייד באגף הימיני יחד עם דור כוכב. צעדון היום משחק בעמדת המגן הימיני, ששר בן מנשה משחק בעמדת המגן השמאלי. יש חיסורים היום, כן, שדור כוכב ירד לשחק בעמדת הימיני וגל קעטבי יצטרף להתקפה, כי גם ערן אזרד וגם נתנאל גולדמן מוצבים ולא יכולים ליטול חלק במשחק הזה. כן, בוא נהיה מהתקפה הזאת עכשיו אולי של ראשון לציון בלולו, אבל הכדור שלו לא כל כך מדויק. תומר סוויסה היום בתפקוד מאוד מאוד מעניין מבחינתו, משחק ממש כ-50-50, אני לא ראיתי אותו משחק עוד בעמדה הזאת, בינתיים הוא לא כך מוצא את עצמו. לא, אבל רצינו ש... אבל בוני, שקצת ילך למקורות אילון אלמוג, מעז הגיע הפועל חדרה ומעז היא גם תצא. אתמול ראינו אותו שול... פנדל! יש כאן פנדל, טענה של יוריצה גרגט שפוגע שם באייל דנין. אנחנו צריכים לראות את המהלך הזה שוב, לא בטוח שהיה שם פנדל. גרגץ לא מבין מאיפה אור לוגסי מחליט על ההחלטה הזו. אתם תראו את ההילוך החוזר, תוכלו שם להכריע. ראשון לציון יכולה לעלות כאן ליתרון שהיא בכלל לא במשחק. גיל יצחק, מלך השערים שלה, שבקיץ יעבור למכבי חיפה, הוא זה שהולך לקחת את הכדור מול אורון שושן. כן, אז ממש שנייה אחרי ש... כן, ממש שנייה לאחר שסיימנו כאן את ה... שעברנו בחזרה אליכם, גרגט ספק גדול מאוד שמכשיל שם את אייל דנין. מבקש לכם לראות שוב את ההילוך החוזר. זה נראה שדנין קצת זורק את עצמו, גרגט מאוד מאוד כועס, אבל עכשיו זה גיל יצחק מול רון שושן. יצחק כמובן מלך שערי הקבוצה. על אייל דנין, על אייל דנין. רון שושן, פנדליסט מצוין. עכשיו אור לוגסי נותן את התדריך לרון שושן, שוער פנדלים מצוין מול אחד הפנדליסטים הטובים בליגה. מאצ'אפ מעניין מאוד. גיל יצחק, ב-1-0 לזכותה של הפועל הפול, של ראשון לציון כמובן. גיל יצחק מודה שם לאלוהים, ראשון לציון לא הייתה במשחק הזה. הפועל עפולה יכולה להרגיש מאוד לא טוב לאור תחילת המשחק שלה. היא שיחקה טוב, ראשון לציון לראשונה מגיעה לרחבה של הפועל עפולה והיא עולה כאן ליתרון. אולי עכשיו נראה את האחד אחד, דור כוכב יוצא לבד מול ויצמן, פסו אחריו, כוכב, איזה הצלה גדולה של ויצמן, איזו הזדמנות של דור כוכב, לבד באחד על אחד, היה מעט איתי, לא הצליח להכניע שם את ויצמן, ואנחנו עדיין ב-1-0, לזכותה של ראשון לציון.
עידן דוד מוציא את ההתקפה, עכשיו הכדור אצל סער בן מנשה, מחפש שם את דוד, לא מצליח, בלולו מתערב. כדור אורך של ליאור לוי ללא כתובת וגיל יצחק כועס עליו. כוכב מצליח להשתלט מול שול מייסטר, כוכב מעביר את זה לסוויסה, עושה את הדאבל פאס, עכשיו כוכב צריך להעביר את הכדור הרוחף, הכדור הזה מגיע לגרופר, גרופר מנסה להוריד לא מדויק, תומר סוויסה מתערב, אני נראה שם פנדל? לא! כדור חופשי, למרות ששם טענה של אנשי הפועל עפולה שזה היה בתוך הרחבה, ושוב נצטרך לראות גם את זה. האם הכוון שם מתערב? האם יש שם פנדל? המשחק הזה קצת יוצא כאן מאיפוס, יש שם פנדל עכשיו לזכותה של עפולה בגלל ההתערבות של הכוון. שימו לב מה קורה ממש עכשיו, בהתחלה אור לוגסי נתן שם שריקה לכדור חופשי בעקבות עבירה על תומר סוויסה, התערבות של הכוון, ועכשיו יש כאן פנדל לזכותה של, של הפועל עפולה, ואנחנו צריכים לראות אם זה בתוך הרחבה, מחוץ לרחבה. בינתיים, אדריאן, זה דרך אגב הייתה התערבות של הכוון, לוגסי בהתחלה אמר שזה היה מחוץ לרחבה ואז הוא תיקן את עצמו לאחר שהכוון סימן לו. אדריאן רוטשט, אדריאן רוטשט מול בן ויצמן, יכול לאזן כאן את התוצאה, הקפטן של הפועל עפולה. חכים לשריקה של לוגסי, עכשיו זה רוטשט. איזה שער נפלא בצ'יב, הוא ישר רץ, לוקח את הכדור. הם לא מסתפקים כאן בנקודה, כמעט ולא חוגג. רוצים למהר ולחדש את המשחק, אני מבקש עדכון אם הפנדל היה או לא היה. שימו לב לרוטשט, מנשק את אבא שעוד מלווה אותו עוד מימיו בקריית שמונה. שימו לב שהוא כמעט ולא חוגג, הוא ישר הריץ את הכדור לאמצע, הם ישר רוצים לחדש.
שלא היה עבירה. פה לא ראיתי. שימו לב לפריצה הזו של כוכב עכשיו. שולמייסטר יגיע לפניו, כן, הכדור הזה יהיה כדור חוץ של ראשון לציון משום מה. מהלך מצוין של צעדון, עובר שני שחקנים, עדיין צעדון. נסה להעביר לגרופר, כדור לא מדויק. יש שם טעות, גיל יצחק מנסה לקחת את הכדור, אבל יופי של כניסה של שי בן דוד. מגיע ראשון, מונע שם אולי שער, יודעים כמה גיל יצחק מסוכן. שימו לב עכשיו לכדור המצוין הזה שמקבל שר בן מנשה שיכול לפרוץ באגף השמאלי, מנסה להכניס כדור, נגיעת יד שם של אורי פסו, אבל אור לוגסי מורה למשחק להמשיך. בלולו לפסו, כפולה טובה יותר, ראשון לציון מאוד מבולבלת. כדור זה מגיע לשר בן מנשה, רוטשט בעל הבית כאן בסוכריה, עדיין רוטשט, כדור טוב לעידן דוד, דוד מחליק לסוויסה, סוויסה בועט והכדור הזה מעל השער. יופי של התקפה של אפולה, יופי של כדורגל, וגם הקהל, הבעד שיש כאן מתעורר, יש כאן כבר כ-300 אוהדים של הפועל אפולה. אתם מסמן, תכנסו לבר. צד שמאל של הפועל יפולה, פעיל מאוד עם שר בן מנשה ועידן דוד. שם מגיעות ההתקפות של הפולה, עכשיו כדור של גרגץ לא מדויק, אבל איכשהו כוכב מגיע אליו, טעות של שולמייסטר. והפולה בצליחה שם, לא, אין שם קרן.
כוון לא ראה שם קרן, כדור חמש לזכותה. כדור טוב של גיל יצחק, לאייל דנין, עכשיו זה דנון, התערבות שם של ההגנה. כדור הזה יד דיין של ראשון לציון. דאבל פס שם בתוך הרחבה, עכשיו דנון יכול לבעוט, בועט, והכדור הזה יוצא החוצה, טענות לנגיעת יד של שחקני ראשון לציון, אבל אור לוגסי אומר שלא הייתה שם נגיעת יד. ויש שם פנדל עכשיו! שוב הכוון מתערב, גיל יצחק אומר לשופט אור לוגסי, לך לכוון, הייתה שם נגיעת יד, שלושה פנדלים במחצית, שלושה פנדלים שנויים במחלוקת. חבר'ה, זה משחק כדורגל או משחק פנדלים? שוב פנדל להפועל ראשון לציון, שוב פנדל שאור לוגסי לא שורק לפנדל, אור לוגסי אמר שלא הייתה שם נגיעת יד, רץ אליו הכוון, יותר עוד רץ אליו גיל יצחק, שאומר לו הכוון מסמן לו על הפנדל, ושימו לב מה שקורה עכשיו, אור לוגסי מסמן קו עם הספרי שלו, שהשחקנים לא יכולים לחצות את הקו, כדי הכוון, לא, עכשיו זה פנדל להפועל הפולה, לא. פעם אחת הפנדל סימן הכוון אחמד זועבי, פעם שנייה דורון יואבוב, עכשיו פנדל שלישי תוך מחצית, אנשי אפולה כאן משתוללים. הכוון זה עבר החדש. אבל חבר'ה אני לא רואה. אז הציל אותו הכוון, אז הכוון הציל את לוגסי. כן, בין זועבי לבין יואבוב. גיל יצחק מול רון שושן בפעם הראשונה, זה הסתיים בשער של החלוץ של ראשון לציון. חכים לשריקה של לוגסי, צעד קצר של יצחק, והפעם רון שושן עוצר, והכדור השני מחוץ לשער, הצלה גדולה של רון שושן, והוא הולך להקניט שם את גיל יצחק. שימו לב מה רון שושן הולך שם לגיל יצחק ועושה איתו טרשטו קצר, וגם שי בן דוד רץ לגיל יצחק. רון שושן, אחד השוערי הפנדלים הטובים בליגה הלאומית, נזכיר בשנה שעברה עם סדרת הצלות, הוא הוביל את הפועל אפולה בגביע המדינה. Thank you.
שופט גדול. תגיד לי, אני לא מזהה, אבל מי זה זועבי ומי זה יואבו? זה זועבי? זה זועבי? לא, הכוון אבל מצד שני, הוא לא יודע אם אמר היה פעם או לא היה פעם. הייתה שריקה, הוא רק צריך להגיד איפה זה היה. נכון. יש פה בינתיים טיפול בדולב בלולו, שחקנה של ראשון לציון, בתיקול עם גיזי דורבור, וגם צוות מגן דוד אדום שם מצטרף. אבל בלולו מתאושש עם מה שאנחנו רואים מכאן. דורבור שחקן חזק מאוד, לא כדאי להתעכל בו. עדיפת כדור שם של אייל דנין, יש לו הרבה מאוד שטח. מעביר את הכדור לדנון, דנון אבל הולך אחורנית, דולב בלולו מבקש להיכנס. בינתיים לוגסי לא מאפשר לו לעשות את זה. יופי של כדור של גיל יצחק, איך הוא מצרף שם את ליאור לוי. ליאור לוי צריך עכשיו לתת את ההגבהה. נסנס לאמצע לוי, אין לו למי למסור. רץ פשוט לרוחב ליאור לוי. עכשיו הוא יחזור בחזרה. מסר את הכדור הזה לאבי סטרול, ושימו לב כמה זמן בלולו מבקש מלוגסי להיכנס ולא מקבל את האישור. עכשיו הוא מקבל את האישור. בלולו למרסיץ', מקבל בחזרה בלולו. מרסיץ' עם כדור מצוין לדנון, תראו את החפיפה שם של שולמייסטר. שולמייסטר, ואיזה התערבות שם של דור כוכב. כדור קרן לזכותה של ראשון לציון. לוגסי לוקח לו יותר מדי זמן לקבל את ההחלטות, הוא צריך להירגע, הבחור הצעיר הזה, לנשום, לשתות כוס מים קרים במחצית. כדור קרן לראשון לציון, ניסן דנון הוא זה שלוקח את הכדור, יש שם שבעה כתומים בתוך הרחבה, הכדור של דנון עולה, פסו מנסה להגיע, לא מצליח, עוד שמנסה להרחיק, הכדור הזה עדיין באזור המסוכן, יהיה אצל רוטשט, כמה ניסיון יודע להוציא את העבירה רוטשט, מקבל גם דריכה שם מאייל דנין.
קרגץ חוטף את הכדור הזה, מנסה להחליש שם לידן דוד, אבל התערבות של ליאור לוי, קרן בזכותה של הפועל אפולה. הכדור הזה אצל עידן דוד, קרן מירה של אפולה, דוד רוצה שם מצוין את רוטשט, רוטשט מכין את הכדור לסוויסה, עדיין סוויסה יכול לבעוט, מוסר את הכדור לצעדון, צעדון מגביע ועולה שם של דור כוכב, ואיזה הצלה גדולה של בן ויצמן, הצלה מצוינת של השוער הזה. הפועל אפולה טובה, הפועל אפולה לוחצת, מגיעה להזדמנויות וצעדון, שדיברנו על זה בתחילת המשחק, עלה פצוע לשחק, נתן כאן את כל כולו, אבל אנחנו בדרך לחילוף ראשון, שאנחנו עדיין בתוך המחצית הראשונה. קעטבי מתחמם כבר תקופה עדיין אין פנדל, אבל יש שם התקפה מצוינת של ראשון לציון. דנון מנסה להכניס את מרסיץ'. לא, אני צופה כאן שערים רבים. אפולה, אני מאוד אוהב איך שהיא משחקת היום, למרות שהיא מגיעה לאחר רצף של תוצאות פחות טובות מבחינתה, עומדת נכון על המגרש. אדריאן רוטשט מצוין, גם שחקני הקו עידן דוד ודור כוכב. צעדון כבר ביקש חילוף. מה שם, פגיעה של דני ללא כדור בשר בן מנשה, אבל לוגסי לא רואה את זה, וגם סואבי הכוון לא רואה את זה. ממש איפון של דנין. Thank you.
מסוימת.